הגענו לשלב בתולדות המדע שבה אם נמשיך להתעלם מקיומה של מציאות רוחנית מעבר לחומר, אנחנו פשוט לא נוכל להתקדם הלאה ולפתח את המדע לשלב הבא. האם יש אלוקים? האם ישנה מציאות מעבר לחומר? אלו שאלות שוודאי שאלתם את עצמכם לפחות פעם אחת. השאלות שהטרידו את האנושות משחר ימיה נכנסות עתה למבחן מדעי. בימים אלו קבוצת חוקרים, מדענים ואנשי אקדמיה מכל התחומים מקימים את המכון למדע ותודעה. המכון שמונה כ-200 חוקרים יעסוק במחקרים של המטאפיזיקה והמציאות שמעבר לחושים. המכון צץ מתוך קושי שאנחנו חווינו באופן אישי לפרסם מאמרים מדעיים או בכלל להתבטא באופן מדעי בקשר לנושאים רוחניים. אפשר לבצע מחקר מדעי לכל דבר ועניין, אבל אם מגיעים לתובנה רוחנית, אף אחד לא רוצה לשמוע על זה. המחקרים שלנו בעצם מראים שכנראה צריך להכניס, כן, למחקר את הנושא הרוחני, שפשוט אחרת המחקר לא שלם. דוגמה אחת זה שבעצם החומר שרואים ביקום יכול להסביר רק 4-5% מהתנועות, והמדענים חושבים שיש עוד 95% שאנחנו לא מכירים מה זה, קוראים לזה מסה אפלה וחומר אפל, ואני חושב שצריך להכניס את הנושא הרוחני לעניין בשביל להסביר את המושגים האלה. אנחנו נמצאים היום בשינוי פרדיגמה מאוד מאוד משמעותית בתולדות המדע. המדע, מה שמכוון אותו, זה נקודת ההסתכלות המטריאליסטית, זאת אומרת, הנקודה שרואה בחומר את הסיבה ואת החזות של הכל ואת המקור של הכל. עכשיו, הנקודה הזו לכאורה היא לא באה כמו פרדיגמות אחרות כתוצאה מהוכחה או כתוצאה מהצטברות הוכחות והסכמה כללית בקרב אנשי מדע, היא באה כקונטרה ללחץ שהיה מבחוץ, לחץ של הכנסייה שהטילה על המדע ושכיוונה אותו רק לכיוונים שהיא קבעה. ובדרך כלל מרד תמיד, כשאדם בטבעו, כשהוא מורד, אז הוא הולך לקצה השני, הוא לא תמיד הולך לשביל הזהב. אני חושב שאחרי ניסיון של יותר מאולי 250 שנה של המהפכה המדעית, טכנולוגית, אפשר להתקדם הלאה ולחקור בצורה זהירה ואחראית גם תופעות רוחניות. אני התחלתי את הקריירה שלי בתחום של הנדסת מחשבים ותוכנה והייטק, וככה נחשפתי לנושא הזה של קוד פתוח וחוכמת ההמונים, ומתוך זה באמת התחלתי להתעמק והתחלתי להבין שיש פה איזושהי פילוסופיה, משהו הרבה יותר עמוק. היום מדברים על זה ביג דאטה וחוכמת ההמונים ובעצם אינטליגנציה קולקטיבית. כלומר, אותו מבנה שיש לנו במוח שבעצם זה הרבה מאוד תאים, אבל אף תא הוא לא בעצם מחזיק באינפורמציה, אלא האינפורמציה נשמרת ברשת. אז אנחנו יכולים לקחת את אותו משהו שמבדיל, שבעצם משלים את זה למכלול אחד ולקרוא לו נשמה, כמו שבאמת ביהדות. מה שברור לנו שהוא לא נמצא בחומר. השקפת העולם התורנית לא יכולה לסתור את המדע, כי גם המדע וגם התורה באו מאותו מקור. כל דבר שיש לו סימוכים מדעיים, אין שום סיבה להתנגד לו ולחלוק עליו מסיבות דתיות, כי היהדות מחייבת את המחקר. והגישה הבסיסית של היהדות, שהמחקר הוא דבר מאוד חשוב לאנושות, כי המחקר הוא הכלי הכי יפה להתפעל מהבריאה. הנושא הזה של לקחת אטום ולפרק אותו לחלקיקים, ומתוך זה להבין, להסתכל על החלקיק הכי קטן, ושיתנגשו אחד בשני, ולהבין מזה את ההתנהגות של האטום, גם מובילה לאיזשהו בעיה. זאת אומרת, לראות גם גוף האדן שלנו כמכלול אחד. באורגניזם יש איזשהו משהו שבעצם, שהוא שלם, הוא כבר משהו יותר. זאת אומרת, אם הבן אדם, בשנייה שהוא לפני שהוא מת, ובשנייה אחרי שהוא מת, בעצם מבחינת חומר לא השתנה שום דבר. אז מה השתנה? אבל בכל זאת ברור לנו שמשהו השתנה, אנחנו אפילו אומרים, הלך משהו. מהו? זה עוד משהו שצריכים לחקור. הבעיה היא המדענים, לא המדע. אני לא הולכת פה לשנות את המדע ואני לא רוצה להוריד ממנו או להוסיף לו. אנחנו רוצים שהמדענים יהיו יותר פתוחים. לצערנו, הממסד המדעי מטיל צנזורה לא רשמית, ולא מאפשר למעשה למדענים לבטא תגליות רוחניות, אפילו אם הן נעשות בצורה מדעית. אז הפתיחות היא קטנה מאוד ברמה הגלויה. ברמה הסמויה יותר יש הרבה מדענים שרוצים כבר לבטא תגליות כאלו וחוששים, ואנחנו מקווים שהקמת המכון שלנו ייתן לכל אלו שנמצאים עכשיו בארון את האומץ לצאת החוצה ולשנות את האווירה בעולם כולו. בימים אלו חברי המכון מנהלים את הפעילות באמצעות אתר המכון המטרה אמת.
באתר עולים הצעות למחקרים השונים, ובקרוב תתקיים סדרת הרצאות של חברי המכון לקהל הרחב. תנועות הקורות לשינוי התפיסה המטריאליסטית אינם תופעה חדשה. מכונים כאלו הולכים וקמים גם באירופה ובארצות הברית. ומי יודע, אולי האנושות בדרך למהפכה המדעית הבאה.